סורי, שוב פעם נעצר הסרט. עכשיו, כולם צריכים ללכת לישון. אנחנו כאן. אמא, חכה לי. אוקיי. תשימי פיג'מה. אבל אין לי פיג'מה. אוקיי, אז תשימי חלוק. בסדר. אוקיי, אני אלכי לישון. בסדר. לא לקחת את אח שלך הקטן הרגיסה שלו? סורי, שכחתי. אמא, אני ישנה. אוקיי, גם אני רוצה לישון. גם אני רוצה. בוקר טוב, היום יום שבת, אני צריכה להתארגן. מה זה, קפוא בחוץ בטירוף. אני אלבש כמעט מה שהיה אתמול. אני אשים את החלוק פה. אמא, אבא, קומו. נכון, שכחת לו. אוקיי, הוא לא חייב לקום. היום אנחנו לא מארחים, היום אנחנו סתם מסתובבים בבית. ונגמר הפרק, ניפגש בפרק הבא בעוד 3, 2,